צהריים טובים. אני מייסה מוסטפה, מנכ"לית חברת סרטריב. סרטריב מפתחת מוצר לטיפול בשבץ מוחי. שבץ מוחי הוא גורם התמותה השני בעולם, והגורם הראשון לנכויות קבועות באוכלוסייה. שבץ או סטרוק זה כאשר קריש דם חוסם עורק מרכזי במוח, וחוסם זרימת החמצן לרקמה, והרקמה מתחילה למות. המוח שלנו במהלך שעה אחת בסטרוק, מזדקן ב3.5 שנים. לכן, מרגע הופעת התסמינים של סטרוק, צריך לפעול מהר ולהגיע במהירות לבית החולים, כדי שרופאים יוכלו לפנות את העורק ולהחזיר את הזרימת דם למוח. החדשות הטובות בתחום שהיה חדשנות בתחום של צנתורי מוח, שמגדילים את חלון הטיפול ל-24 שעות מהאונסט של הסטרוק. והצנתור מוח, או מה שנקרא טרומבקטומי, הוא הוצאה מכנית של הקריש באמצעות צנתר ששואב את הקריש, או באמצעות סטנט שלוקט את הקריש וגורר אותו החוצה. המוצרים האלה לרוב מצליחים לפנות את העורק בצורה חלקית בלבד, ונדרשים מספר ניסיונות כדי לפנות את כל הקריש, ולפעמים גם יש את הסיכון של שחרור חלקיקים של קריש שחוסמים עורקים מרוחקים יותר, או שגורמים לסטרוק חדש שבעורקים שלא היו נוגעים קודם. והתוצאה ש-60% מהמטופלים היום בטרומבקטומי עדיין סובלים מנכויות קשות אחרי הטיפול. אנחנו בסרטריב פיתחנו מוצר צנתר שיודע להגיע במהירות ובקלות לערק החסום במוח. כשהמוצר שלנו מגיע לפני הקריש, הוא נפתח לגודל של העורק, ואז שואב את הקריש בבת אחת לתוך המוצר, ועם פטנט מיוחד של החברה סוגר עליו, ואז כשמושכים את המוצר עם הקריש, החוצה הוא לקוד ולא יכול לשחרר חלקיקים הלאה. וככה המוצר שלנו ישפר את התוצאות הקליניות של החולים על ידי הוצאה בטוחה ומהירה של הקריש בבת אחת. המוצר נמצא במצב פרי-קליני אחרי בדיקה בחיות ובמעבדות סטרוק המובילות בעולם. בבדיקת המוצר במעבדת The New England for Stroke Research ב-UMass בבוסטון, הצלחנו לשאוב את כל הסוגים של הקרישים בבת אחת בלי לשחרור חלקיקים. והיו תוצאות מצוינות בבדיקה במעבדת בג'קוב אינסטיטיוט בבאפלו, כשנבדק על ידי מובילי דעה, מצנתרי מוח מובילי דעה עולמיים, שמחכים ליציאת המוצר לשוק. שוק הטרומבקטומי הוא שוק חדש, שקיבל הכרה מדעית רק ב-2015, ומאז הוא בתנופה פנומנלית, וצפוי להגיע למעל 1 מיליארד דולר ב-5 שנים מהיום. התוכנית שלנו לגשת לניסויים ראשונים, ניסויים בחולים ראשונים, first in human, שנה הבאה, במחצית ראשונה של 2021, וניסויים בינלאומיים והגשות רגולטוריות ב-22, ויצאה לשוק ב-23. החברה גייסה מתחילת שנה 1.5 מיליון דולר, והסבב גיוס עדיין פתוח. משקיעים מוזמנים להצטרף וליצור איתי קשר לפרטים נוספים. תודה רבה. וואו, אני חייב להגיד שהמילה היחידה שאמרת והבנתי זה קריש. גדול עליי. לא, אני מרגיש פה כמו טראמפ, אני נוטה דוקטור, כאילו, התקלתם אותי. כמה אמרת שאתם מגייסים? 1.5 מיליון עכשיו? הסבב גיוס, החברה התחילה לפני 3 שנים, ועבדה עם תקציב של 1,250,000 דולר. בתחילת שנה התחלנו גיוס ראשון של ראונד A של 2.5 מיליון, ומתוכם גייסנו 1.5 מיליון. אוקיי, ואת מרגישה שיש בארץ מספיק תשתיות לזה, שיש קרנות שרוצות להשקיע בתחומים האלה, או ש... כי בארץ כולנו יודעים להשקיע באפליקציות די מטופשות. תחום, קצת מפתיע אותי שכולם פה מדיקל דיווייס, אני לא יודעת אם זה בכוונה, או זה באמת המגמה. התחום של מדיקל דיווייס הוא תחום מורכב, ולוקח זמן, והגשות רגולטוריות, ויש לו את הסיכונים שלו, וכמובן, יש טרנד גם בארץ וגם בכל העולם, יותר לדברים המהירים יותר של אפליקציות, אבל עובדה שקיבלנו גיוס ואנחנו מגייסים, ויש התעניינות מאוד גדולה של משקיעים, כי מבינים שתחום של הנוירו הוא תחום שהוא פחות רווי מקרדיו או בכל תחום אחר בגוף, וזה hot topic שמעניין ועכשיו מתפתח, ויש צורך אמיתי פה, ויש מה לעשות ויש מה לשפר. רמת הסיכון זה תלוי במשקיע, אבל אנחנו רואים עדיין שיש משקיעים שהם לוקחים את הסיכון ומצטרפים ועוקבים אחרי החברה ל... אורך הזמן, כמובן כאלה שמחכים ל-first in human כדי שייכנסו, גם בארץ וגם בעולם.
ויש כאלה שהיו מוכנים גם להשקיע בשלבים יותר מוקדמים, אבל החלטנו שזה לא כדאי לחברה בזמנו. ברור. ואני לא מספיק מכיר את התחום הזה, אבל אשמח להסביר לך. הרשות לחדשנות, המדר הראשי החברה האלה בישראל, כן תומכים בדברים בטח, האלה? בטח, כן? אנחנו נתמחה רשות החדשנות גם בתקופת okay. החממה שלנו. התחלנו בחממת טרנדליינס, ונתמחנו גם על ידי טרנדליינס וגם על ידי רשות החדשנות. בתוכנית של החממות, וגם אנחנו עכשיו נתמכים על ידי התוכניות של חברות מתחילות ברשות החדשנות. מעולה. רציתי להגיד גם, חשבתם על strategic investment בשלב הזה, או שזה מוקדם כמובן, מדי? כמובן, כמובן. אנחנו גם בדיבור עם strategic players בתחום, ואנחנו מכירים אותם והם מכירים אותנו, וכולם עוקבים. ידוע שה-strategic players במיוחד לא נכנסים בשלבים מוקדמים, ומחכים ל-evidence clinic. רציתי לגלות לנו משהו, נכון? לקח את המיקרופון. לא, במקרה שצריך להוסיף משהו לגבי. אני תמיד מוכן. אוקיי. כן, אני יכול להוסיף על מה שאמרת לגבי תשתיות, ואני, כאילו, אני מסכים המון עם מה שאמרת לגבי רשות החדשנות, כמובן שצריך הרבה יותר, גם התקציבים והקמת בכלל, למשל, תוכנית החממות, אז זה בתקציבים ספציפיים, שבהרבה מקרים לא מספיקים לפיתוח הארדוור של... של בתחום הרפואי, אז היינו כן רוצים למשל תוספת לתחום רפואי, שזה משהו מאוד מעניין. לגבי משקיעים בארץ, יש מספר מוגבל של VCs שמשקיעים במדיקל דיווייס. הייתי שמח שמשל NFX גם יצטרפו. אם אתם צריכים מומחים, אז יש לכם מומחים. זהו. לא, אבל אתה יודע, זה... כתבתי לא מזמן, זה במקרה התפרסם בגלובס, איזה טור על זה שאל תכניסו לנו עוד כסף לשוק, וכתבתי את זה מהמקום של הייטק. קריאה לרשות החדשנות, עזבו אותנו, יש לנו מספיק כסף, אל תציפו בעוד, אבל אני חושב שחברות כמו השלוש שאתם מייצגים, זה בדיוק המקום של ממשלה להתערב, כי זה תהליכים הרבה יותר ארוכים, זה השקעות הרבה יותר גדולות באפליקציה, כולנו יודעים להשקיע 200 אלף פה, מיליון שם, זה חסר משמעות. ואני חושב שזה המקום לקרוא לרשות החדשנות ולגופים האלה, לתמוך בזה. אני חושב שאתם באמת מי שצריך להיכנס לחממות. לא כל מיני סטארט-אפים שעושים צ'וקו.קום כאלה, כל מיני אפליקציות מיותרות, אלא הדברים החכמים, הדברים עם המוח, הדברים שבאמת צריכים תמיכה ממשלתית. אז יאללה, שאולי יצא משהו טוב מהממשלה שלנו. הרבה לא יוצא. נקודה לחידוד פה, שמבחינת ההוצאות, אם אתה חשוף יותר לתחום של תוכנה ואפליקציות, באמת התשתית או חומרי גלם שלהם זה פחות העלות המרכזית כמו שאצלנו. במדיקל דיווייס יש חומרים יקרים, תהליכים יקרים, צריך לעבוד לפי כל התהליכי רגולציה וממש מ-day one, אז זה לא פשוט לפתח מוצרים מדיקל דיווייס, ולא, גם עם כל הערכה לתקציבים של הרשות החדשנות, זה באמת לא מספיק, וזה נס להגיע ל-proof of concept אחרי תקופת החממה. גם צריך את הקשרים בעצם למישהו שהולך להטמיע את הפתרונות. כמובן, כמובן, לכן גם, ופה אני, יש לי רק מילים טובות להגיד לחממה שאני באה ממנה, טרנדליינס, שכל הקשרים ל-strategic players, לחשיפה לעולם הזה, ל-distributors, זה דברים שיזם בהתחלה אין לו גישה אליהם, ופה התפקיד גם של חממות, וה-business development של החממות, ללוות את החברות גם להתחיל את התהליכים האלה בשלבים מוקדמים.